בוקר טוב. אני חזרתי עם ביקור מהיר מאוד בלונדון, שם נפגשתי עם ראש הממשלה בוריס ג'ונסון, עם שר ההגנה של בריטניה ועם שר ההגנה של ארצות הברית, מרק אספר. הדיונים עסקו בעיקר, כמעט כולם, באיראן ובגרורות של איראן באזורנו, בראשם החיזבאללה, והצעדים הנדרשים על ידי ישראל, אלה שבוצעו ואלה שיבוצעו על ידי ישראל, כמובן במידת האפשר בתיאום עם ארצות הברית, בראש ובראשונה. בהמשך השבוע ייתכן מאוד שאני אהיה גם ברוסיה כדי לדון על המשך התיאום הצבאי עם הנשיא פוטין, כדי למנוע התנגשות מול הפעילות המוגברת של איראן וגרורותיה נגדנו והפעילות המוגברת שלנו נגדם. כמובן שהפעילות הזאת אינה פוסחת על רצועת עזה. הלילה תקפו מטוסי קרב של צה"ל יעדי טרור מרכזיים בעומק רצועת עזה. אנחנו פועלים בתקיפות מול כל ניסיון לפגוע באזרחינו או בחיילינו. כפי שהראינו שוב הלילה, לא נסבול כל ניסיון תוקפנות נגדנו ונשמור על ביטחון ישראל. בהזדמנות הזאת אני מבקש להביע שוב הערכה לעמידתם האיתנה של תושבי העוטף והדרום. הם מאפשרים לנו מרחב פעולה להילחם באויבינו בדרך הנכונה. אנחנו מביאים היום לאישור הממשלה את חוק המצלמות בקלפיות. טוהר הבחירות הוא מיסודות הדמוקרטיה. הדרך הטובה ביותר למנוע זיופים בבחירות היא להציב מצלמות בכל הקלפיות ולאפשר פיקוח של המשקיפים ממפלגות יריבות האחת על השנייה. ביקורת הדדית של כל המפלגות זוהי מהות השקיפות בדמוקרטיה ואחד היסודות החשובים ביותר לשמירה על שלטון החוק. ולכן מצלמות בקלפיות בידי משקיפים הן אמצעי מתבקש לסייע בשמירה על טוהר הבחירות. ואני רוצה כאן להדגיש, החוק המוצע קובע שהמצלמות יתעדו את אולם הקלפיות ולא את ההצבעה מאחורי הפרגוד. חשאיות ההצבעה תישמר בקפדנות. כבר ב-2013 אמר השופט אליקים רובינשטיין, שהיה אז יושב ראש ועדת הבחירות, יש צורך לחשוב על מצלמות. ולגבי הבחירות האחרונות, אמר יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, השופט מלצר, שתופעת הזיופים היא בעיה אמיתית. ובכן, בעיות צריך לפתור, ובעיות בבחירות חייבים לפתור לפני הבחירות. מתי רוצים שנפתור את זה? אחרי הבחירות? אין צורך בהיערכות מיוחדת, אין צורך בהכשרה מיוחדת, אין צורך בציוד מיוחד. כל משקיף יכול לצלם עם הטלפון הסלולרי שלו. הרי זה מה שקורה בכל המרחב הציבורי שלנו. כל אחד מצלם, הכל בסטורי. כל מכולת מתועדת במצלמות. אז דווקא את אולם הקלפיות אי אפשר לצלם? מצלמות בקלפיות לטוהר הבחירות זה פשוט, זה הוגן, זה שקוף וזה צודק. אי אפשר להסביר מדוע מגבילים את הצילום דווקא במרחב הציבורי היחיד שמחייב שקיפות יותר מכל מקום אחר. אנחנו נביא את הנושא לחקיקה כדי לוודא שהבחירות הקרובות יהיו נקיות, מפוקחות ומדויקות, כפי שאזרחי ישראל מצפים מאיתנו. תודה רבה.